מהי דרכם באופן פעולתם של נאמני התורה והארץ? האם עלינו לשאוף באופן מעשי לקדם חוקים הלכתיים במדינה, אף על פי שכרגע רוב העם אינו שומר תורה ומצוות, או רק להתעקש על צביונה של המדינה כמדינה יהודית, כמו ערכים שמהם נבנתה המדינה? קודם כל, אין הבדל בין מדינה יהודית למדינה שומרת הלכה. היהדות זה התורה. כמובן, גם יהודי שלא שומר מצוות הוא יהודי. ישראל, אף על פי שחטא ישראל, אבל הוא חוטא. אבל מדינה שחוטאת היא חריבה. חורבן בית ראשון, חורבן בית שני. חורבן שלישי לא יהיה. אבל לאו דווקא בנס, אלא בגלל שאנחנו נדאג שלא יהיה. אז מדינה יהודית זה מדינה שהיא שומרת תורה ומצוות. זה פירוש יהודי. זה נכון שרוב העם אינו שומר תורה ומצוות. אבל זה לא נכון. אני לא זוכר אחוזים. הרבה אוכלים כשר, הרבה באים לבית הכנסת ביום הכיפורים, הרבה שומרים שבת למחצה, לשליש ולרביעה. לא מדבר על הסגולה הישראלית, התמונה בעומק הנשמה. אבל זה לא ככה שרוב העם הוא לא שומר תורה ומצוות. על כל פנים, לגופו של עניין, זה ברור שהשאלה היא כפייה דתית או לא. אנחנו נגד כפייה דתית של הפרט. להכריח אדם בחייו הפרטיים שלו ולא לכתוב בשבת ולברך ברכת המזון וכדומה. אבל מי שבגמרא, זה קיים. מקים אותו עד שהוא מקיים. לא מניח תפילין, מקים אותו עד שיניח תפילין. וכן הלאה. אבל אנחנו נגד כפייה בתחום הפרט. אבל בתחום הכלל, כן. בתחום הכלל, כפייה בתחום הכלל זה נקרא מדינה. מדינה זה כפייה. מדינה זה חוקים. אולי לעתיד לבוא, ותמלא הארץ דעת את השם, כמים לים נכסים, לא נצטרך לחוקים, ולא לשוטרים, ולא לשופטים. אבל בינתיים, צריך. אי אפשר להקים חברה חופשית, שכל עושה, כל אחד עושה מה שהוא רוצה, זה יהיה חורבן. המקום היחיד על פני כדור הארץ, שהוא בנוי בצורה כזאת, זה ישיבה גבוהה. שלא קופים, ובכל זאת,
כולם לומדים תורה ויכולו. אבל כדור הארץ הוא עוד לא ישיבה גבוהה. הוא יהיה. כתוב, מתאים על הארץ, דעת את השם, כמה עין היה מכסים, ואומר הרמב״ם בסוף הלכות מלאכים, ולא יהיה עסק כל המין האנושי רק לעסוק ולדעת את השם. אבל בינתיים, אין ברירה, צריך כפייה. צריך חוקים, צריך שופטים, צריך שוטרים. תקרא לזה כפייה, או תקרא לזה חוקים, או תקרא לזה דמוקרטיה, או תקרא לזה מדינה, איך שאתה רוצה. אבל אין מדינה בלי חוקים, אחרת תהיה הפקרות עם חברה חופשית. אפילו בקיבוץ, שכולם ידידים, כולם חברים וכן הלאה וכן הלאה. ובכל זאת יש סדרן עבודה וכן הלאה. גם שם יש כללים. ולא כל אחד עושה מה שהוא רוצה. לכן במדינה צריך כפייה. המשיח, מלאכים, הלכות מלאכים, פרק י"ד, הלכה ד', אחד מהסימנים, הוא יהיה כופה את העם, לחזק את התורה. כלומר, ותמלא הארץ דעת את השם, זה לא בימות המשיח, זה יותר מאוחר. ככה הרמב״ם אומר. כשתתיישב מלכותו, אז ותמלא הארץ את השם. אבל בהתחלה לא. הוא צריך להילחם. לכן, אנחנו בעד כפייה. כמו שכל מפלגה היא בעד כפייה, כל מפלגה כופה על האומה מה שהיא מאמינה. אז יש מפלגות שונות שמושכות בכיוונים שונים, וכל מפלגה מנסה לקדם מה שהיא יכולה. הפרט, אנחנו נגד. למה אנחנו נגד? אם כתוב הגמרא שמקים אותו, לא רוצה להניח תפילין, מקים אותו. וכן הלאה. כי עכשיו זה לא הולך. שולחן ערוך, חושן משפט, פרק ב', בית הדין אין לו כוח, הוא לא יכול. כלומר, מה שאנחנו לא מקים אותו, זה לא בגלל איזה אידיאולוגיה, אלא בגלל חוסר יכולת. אחרת היה צריך לקוט אותו. ומה עם אהבת ישראל? זה אהבת ישראל. מה, אהבת ישראל זה אם הוא רוצה לקפוץ מהגג, ניתן לו לקפוץ? ניתן לו מכות רצח שלא יקפוץ מהגג? ואם אחד הוא לוקח סמים והורס את עצמו, אז צריך לתת לו מכות רצח שלא ייקח סמים, כי אוהבים אותו. ודאי, צריך להסביר לו, יפה, יפה. אבל אם זה לא מועיל, צריך לתת לו מכות. יש אדם, הוא תובע, קופץ המציל, התובע נאחז במציל, ושניהם טובים. מה עושה המציל? נותן לו מכה, עד שהוא מאבד הכרה, ואז הוא מושך אותו לחוף. למה אתה מרביץ? די, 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 השטויות שלך. זה הצלתו. לכן, מן הדין, מכים, כתוב בתורה, מות יומת, מות יומת, כתוב בתורה מכות. הרמב״ם עשה רשימה, כל המכות, מאות. סוג אחד של מכות, הוא אומר, יש 168 אות כסח. כסח בקוף, לא בקף. אבל כבר אמרנו, לאשכנזים, אותו דבר. הספרדים מבדילים בין כף וקוף, אשכנזים לא מבדילים, והלכה כאשכנזים, בגלל שכתוב לגבי שרה בת קוף כבת כף. אם כן, הוכחה מדעית שקוף וכף אותו דבר. הקיצור, אבל חוץ מההוכחה הזאת של שרה אמנו, ודאי שיש הבדל בין כף וקוף. על כל פנים,
אבל אומר השולחן ערוך, בשם הראשונים, הבית הדין הוא לא יכול לכפות את הפרט. אפשר להוסיף דבר שאנחנו אנוסים באגרות של הרב קוק, בהתחלה איגרת יוטט, עמוד יוטט, קו, קו א', אם יש דבר שאנחנו אנוסים, זה סימן שזה רצונו של הקדוש ברוך הוא. אם אנחנו אנוסים ולא יכולים לעלות לארץ, סימן שזה רצונו של הקדוש ברוך הוא, שנהיה בגלות. אם אנחנו בסיביר ואין שם ארבע מינים, סימן שזה רצונו של הקדוש ברוך הוא. מה אפשר לעשות? אז זה נקרא אונס שיש בו רצון פנימי. אנחנו אנוסים, לא יכולים לכפות על הפרט. אבל יש בזה רצון פנימי, כי אנחנו לא אוהבים לכפות. אגב, גם בחברה מתירנית, יש כפייה על הפרט בדברים מסוימים. למשל, סמים, זה אסור. גם אם אדם עושה את זה בבית הפרטי שלו. קוראים לזה עקיפה מוסרית בחברה מתירנית. זה מחלוקת. איך אתה עושה את זה? הרי החברה היא מתירנית, היא חופשית. זה מחלוקת בין פרופסור הארט ולורד דבלין. לפי פרופסור הארט, זה כדי להגן על החברה. כלומר, אם הרבה אנשים ישנו סמים בבית שלהם, זה יתפשט, זה ירוס את החברה, והחברה מותר לה להגן על עצמה, מה שנקרא פיקוח חברתי. ולפי לורד דבלין, זה בגלל שהמדינה צריכה להגן על הפרט, כולל להגן על הפרט מעצמו. כמו שאני מגן עליך שמישהו לא ייתן לך מכות, אני צריך להגן על עצמך שאתה לא תיתן לעצמך מכות. ואם יש בן אדם, הוא מסכן את עצמו, הפסיכיאטר המחוזי מאשפז אותו בבית חולים במחלקה סגורה, כדי להגן על עצמו. השאלה התעוררה בוויכוח פומבי עצום בארצות הברית לגבי חוק עקיפת חבישת קסדת מגן לרוכבי אופנוע. כי רוכבי אופנוע הם לא אוהבים קסדת מגן. אני עושה יותר וזה. הוא אוהב, לנסוע ברוח. אז איך אתה קופה? אז יש אמרו, כי יש תאונות. אחר כך זה הציבור שמשלם. יש אמרו, זה להגן על עצמו. כי אולי זבוב ייכנס לו בעין והוא יאבד שליטה. שטויות. אז תעשה חוק משקפיים. חוק משקפיים אין, רק כסדה. ובקיצור, דיונים גדולים. כולם הסכימו שצריך. מחלוקת למה. חוץ ממדינה אחת, מישיגן שביטלו. כי שם יש חוק אחר בכל מדינה. ודאי מדינת מישיגן. מישיגן, מישיגונים. מישיגן, מישיגן. הקיצור, בארץ כשהחוק הזה עלה, אחד שהוא ליברלי כזה, אורי אבנרי, אמר, החוק הזה בלתי חוקי, כי הרי על פי החוק של מדינת ישראל, מותר להתאבד. זאת אומרת, לא שמותר להתאבד, אבל מי שניסיון התאבדות לא נענש. אז מה אכפת לך אשר בקסדת מגן? ענה לו שר המשפטים שמשון שפירא, אנחנו לא מפריעים לאף אחד להתאבד, שימצא דרך אחרת להתאבד. אני רואה, אתם תופסים את הרמה הגבוהה של הדיונים בכנסת. הקיצור, אז יש גם עקיפה בתחום הפרט, בחברה מתירנית. אבל אנחנו לא יכולים. אם אנחנו לא יכולים, סימן שזה רצונו של הקדוש ברוך הוא. אבל ילדים, אנחנו יכולים לכפות בבית ובבית הספר. וכופים, אתה תעשה שיעורי בית,
לא, זה מדינה חופשית. בוא הנה, מדינה חופשית, בוא הנה. זה מדינה חופשית. קופים. כל השאלה שמועלה בספר אורות הקודש, כחלק ג', מה הגבולות בין חופש וכפייה? איפה אם אני כופה על ילד זה טוב, ואיפה אני כופה על ילד זה מרחיק אותו. זה סוגיה עמוקה, וזה חוכמת המחנך, הוא אומר, וכן הלאה. פעם היה ילד שנשר ממסגרות, חינוך, רווחה, הכל. היה במוסד מיוחד לילדים כאלה. יום אחד הוא התפרץ וצעק, תחזיקו אותי קצר. מעניין מה הוא אמר. תחזיקו אותי קצר. אז לפעמים צריך להחזיק מישהו קצר. כל הדיון הזה בתחום הפרט. אבל בתחום הכלל, כל המדינה מלאה חוקים. אבל אם אתה תכפה שמירת שבת, אנשים לא יאהבו שבת. ואם אתה תכפה תשלום מיסים, אנשים לא יאהבו לשלם מיסים. שלא יאהבו. העיקר שישלמו. ואם אתה תכפה לעצור באור אדום, אנשים לא יאהבו אור אדום. שלא יאהבו. העיקר שיעצרו. ככה, אלא מה שנכון הוא שאי אפשר רק לחוקק חוקים. צריך להוסיף אמונה באומה, ודבקות וקדושה, מובן מאליו. אי אפשר רק לחוקק וחוקק. אז כשרוצים לחוקק משהו על השבת, צריך להסביר מה זה שבת, מה קדושת השבת, למה זה חשוב. היינו כל האגרות של הרב קוק על השבת, וכחוזים על השבת, מאמרים על השבת. כל אחד מסביר בצורה אחרת. כי זה ציבור אחר. כל ציבור הוא שומע בצורה אחרת. לכן, אבל במדינה, ודאי, כל מה שאפשר לכפות, צריך לכפות. אחר כך יהיה נזק. יהיה קשה, הרבה יותר קשה לתקן נזק אחרי שנעשה. אז העיקר, זה לא רומם את האומה. על ידי קדושה וטהרה, אבל במקביל, כל חוק שאפשר, צריך לחוקק, אבל בשביל לא סימפטי, תעשה שיהיה סימפטי. ובוודאי לא לתת לחוקים שכבר קיימים, להשתחק. מה אתה רוצה שאנשים יוכלו להתגרש גירושין, אצל עורך דין ולא ברבנות, ואחר כך יתחתנו, אחר כך המדינה תהיה מלאה ממזרים, וזה נזק בלתי הפיך. אחר כך לא נוכל, לא נדע עם מי להתחתן, עם מי לא. ינהלו ספרי יוחסין. במדינת ישראל יש 600 ממזרים. באיטליה יש 2 מיליון ממזרים, אוקיי? כי אין, אצל הקתולים אין גירושים. אז אם היו פה 2 מיליון ממזרים או 200,000 ממזרים, זה קטסטרופה. או גיור. כל אחד יתגייר שהוא רוצה. אני יהודי. זהו, התגיירתי. אז אתה כבר לא תדע מי יהודי מי גוי. האומה תתפלג לשתיים. אז זה לא הולך ככה. אבל זה לא סימפטי, הוא לא אוהב להתגייר, בחיים לא תמיד הכל סימפטי. אלא אולי רוצים להקים מדינה לדתיים, מדינה לחילונים, וגם מדינה לשמאלנים ולימנים וכן הלאה וכן הלאה. אז רוצים מדינה אחת, אז צריך לבוא אחד לקראת השני. אשתי רוצה ככה ואני לא, אז תתגרש, מה אתה רוצה? אתה רוצה שהכל יתנהל על פי מה שאתה רוצה? אי אפשר. אבל היא עושה דברים שאני לא רוצה. הוא מסכן. אלא מה רצית? תתחתן עם חתול, הוא יעשה מה שאתה רוצה. אז לפעמים אתה מבטר, לפעמים היא מבטרת. ככה זה נישואין. לכן, בוודאי שצריך לחוקק חוקים ש...
ששומרים על הדברים החמורים, על הכל צריך, אבל קודם דברים החמורים, על השבת ברשות הרבים, על ה... אז איך הוא ייסע? אז הוא ילך ברגל. אם אין לו אוטו, אם יש לו אוטו, איזה פרטי. ועל השבת, ועל הכשרות, ועל הגיור, ועל נישואין וגירושין. מה שנקרא סטטו קוו, לא לתת לדברים להשתחק. ואם אפשר להוסיף, אפשר להוסיף. אפשר לעמוד על המשמר. אי אפשר להיות כזה נעים ואלגנטי ומכיל וכולו. זה חוסר אחריות, הדבר הזה. וזה דבר שגם אפשר להסביר לאנשים שהם לא דתיים. אבל אתם רוצים מדינה אחת כולם יחד, כן או לא? בוא נעשה שתי מדינות. מדינת יהודה ומדינת ישראל, כמו שפעם היה. היו שתי מדינות. ושתי המדינות לחמו אחת נגד השנייה, ובקרב אחד נהרגו חצי מיליון. אתם רוצים שתי מדינות? לא, מדינה אחת. אז צריך למצוא איזה דרך חיים משותפת. זה נקרא דמוקרטיה, זה לא נקרא כפייה דתית. זה נקרא חיים משותפים יחד. אז הדתיים משתלטים. גם החילונים משתלטים, כולם משתלטים על כולם. אז עושים הסכמים כדי להסתדר יחד. עיין בשיחות הרב ציודה, ארץ ישראל. יש מפתח בסוף, כפייה דתית. שבוודאי המפתח הגדול זה להוסיף אהבה ואמונה. אבל בינתיים אי אפשר לאפשר הפקרות במדינה הזאת. אפשר לפעול בכוח. על פי החוק, אם אדם הוא חולה, והוא לא רוצה לקבל טיפול, אי אפשר להכריח אותו. זה נקרא הסכמה מדעת. אבל על פי הלכה אין דבר כזה, לא שואלים אותו. אני לא רוצה לקבל טיפול, לא שואלים אותך. אתה בסכנת נפשות, אנחנו נעשה מה שאנחנו חושבים. נקודה, אתה לא בעלים, בעילים. אתה לא בעלים על עצמך. ולכן אנחנו נעשה לך טיפול, בעל כוחך. ספר מסילת ישרים. מידת החסידות זה כולל מידת הקינה, קנאות. אבל מה עם אהבת ישראל? בגלל אהבת ישראל יש קנאות. אם אני לא אוהב את עם ישראל, מה אכפת לי? שיתפגר וייעלם ויימחק מעל פני האדמה, כמו שקרה לרומא, שנעלמה לא מכוח האויב, אלא בגלל שאנשים נעשו זולים, שבילים, מושחתים וכולו. אם אני לא אוהב, שיהיו מושחתים ויעלמו. מדרבה, כל המרבה. זה. אבל כיוון שאני אוהב, אז אני לא רוצה לתת שיהיו דברים כאלה. זה כמו האבא. נותן לבן שלו סתירה, הבן שלו בוכה, וגם האבא בוכה. אז למה אתה נותן לו סתירה? כי אני אוהב אותו. אז למה אתה בוכה? כי אני אוהב אותו. מה זה, מה? זה אותו מסילת ישרים, אותו פרק י"ט, שאומר שצריך קינה וקנאות ולהילחם, ואותו פרק שאומר בסוף, שצריך אהבת ישראל. בגלל שאוהבים, פועלים כל הדברים האלה. אבל בשביל זה לא נעים. כן, אני רוצה לשאול. אני לא מכיר את האמנה הזאת. אני מבין שהאמנה הזאת אומרת שחלק מהדברים יהיו מותרים לחלל שבת, חלק אסורים, בתעשייה, בעבודה אסור, בבילוי מותר, ותחבורה לבילוי מותר, וכן הלאה וכן הלאה. זה דבר לא נכון. בגלל שתי סיבות. על... כמו שהייתי פעם, 20 שנה היה איזה שבעת רבנים על זה. אמרו, אתה תאכל את הדג המלוח ויגרשו אותך מן העיר. זאת אומרת, מה שוויתרת, ויתרת, ומה שלא ויתרת, גם יאכלו אותך לאט לאט. ו...
כמו שאמר חפץ חיים, צריך פשרה. הוא אומר, ודאי צריך פשרה, אבל פשרה זה לא דין תורה, צריך הסכמת שני הצדדים. צריך להחתים שני הצדדים. תחתים, ריבונו של עולם. נו, הוא לא חותם. אתה לא יכול לעשות פשרה. אני יכול לעשות פשרה בשבילי, לא בשביל ריבונו של עולם, בשביל מישהו אחר. זה לא נכון. אם אתה רוצה אמנה, ויש לי אמנה. מוכנה. אמנת, צריך שניים. עזרא נחמיה. אנחנו כורתים אמנה. ועזרא ונחמיה הם יותר גדולים מהרב מידן. אני חושב שלומר שהרב מידן הוא פחות מעזרא ונחמיה, זה השבח הכי גדול שהוא שמע אי פעם בחייו. אתה פחות מעזרא ונחמיה. אז עזרא ונחמיה, אנחנו כורתים אמנה לשמור שבת. וזה וזה. זה גם אמנה. מה אתה קורא את אמנה לוותר על חצי תורה? אומרים, אם לא תוותר חצי תורה, תפסיד את הכל. זו שאלה טובה. לא נכון, אני לא אפסיד את הכל. ויש הבדל עצום. כמו שאומר, אומר עקדת יצחק. בפרק כף, אני חושב. אם אנשים פרטיים עושים עבירות, זה עצוב מאוד. אבל אם הנהגת הציבור היא מחליטה שעבירה זה בסדר, זה סדום. העבירות שעשו בסדום עשו במקום אחר. אבל בסדום זה היה חוק. חוק אסור לתת צדקה. אבל הרבה לא נתנו צדקה. אבל לא היה חוק. שם היה חוק. זה חטאת ציבור. זה יותר חמור לאין ערוך. ולכן, זה לא נכון, כל האמנה הזאת היא לא נכונה, חכמי ישראל לא מסכימים, עזרא ונחמיה לא מסכימים, אין דבר כזה. טוב, יש לו שאלות. בין מסחר ל... אצל הפרט. אצל הפרט. לא, לא אצל הכלל, לא. אמרנו, אצל הפרט אין כפייה דתית, אצל הכלל יש. אצל הפרט, אומר השולחן ערוך, אי אפשר. אצל הכלל, אפשר. יש דמוקרטיה, יש חוקים. צריך להשיג מה שאפשר להשיג. תמיד אומרים, אם צריך להשיג, צריך להילחם. זה יכול לקחת שנים ודורות. ודאי, צריך להציל. כל מה שאפשר להציל, צריך להציל. עם הידיעה שזה יכול לקחת הרבה זמן. אבל לא לוותר על המאבק הזה. אני לא יכול לוותר על שום דבר. אבל אם אני לא יכול להציל את הכל, אני אראה מה אני יכול להציל. אני בצבא, אני לא יכול להציל את כל הגדוד. אז אני אציל 20 חבר'ה ולא 10. בסדר. אבל אני לא אשלח 10 חבר'ה להרג כדי להציל 20. כן. עוד פעם? בחיי ניסים צריך פשרה, כן. אתה אומר שבניסויים הוא לא יכול להתבשר כי הריבונו של עולם ציווה עליו. זה תלוי מה. בן הזוג רוצה לחלל שבת, שיחלל שבת. בן הזוג רוצה שאני אחלל שבת, אני לא מחלל שבת. אז אני מתגרשת, אז תתגרשי, מה אני יכול לעשות? על זה אני לא יכול להתפשר. אבל מה שאת מחללת שבת, אני מתפשר.
פשרה זה לא אומר הכל אפשרי. יש מסע ומתן. מבררים מה אפשר, מה אי אפשר. אז את תחללי שבת ואני לא אחלל שבת. רוצה להדליק טלוויזיה, תדליקי בחדר, לא בחדר אוכל. אבל ודאי, גם בניסויים יש דברים שאתה לא יכול לוותר. לפעמים יש בן זוג טורף. לפעמים בת זוג, על פי רוב זה בן זוג. הוא בן זוג טורף. הוא תובע מאשתו דברים אשר לא יאמרו ולא יעשו. אז אני אומר לה, תתגרשי. קשה מאוד להתגרש. אישה אחת, לקח לי 8 שנים לשכנע אותה להתגרש. אמרתי לו, מה ההורים שלך אומרים? להתגרש. אחים אחיות, להתגרש. חברות, להתגרש. אז תתגרשי, היא לא יכולה. אחרי 8 שנים היא התגרשה. ועכשיו היא התחתנה שוב, היא מאושרת, וזה. ומה המקצוע שלה? פסיכולוגית יועצת נישואין. זה לא קל. אבל זה בן אדם, נבלה הבן אדם הזה. אי אפשר לחיות. איך חז"ל אומרים? אין אדם דחר עם נחש בכפיפה אחת. אז לא, לא, לא כל דבר אפשר להתפשר. פשרה, הכוונה, יש מסע ומתן. דנים, מבררים, אני מוותר על זה, אתה מוותר על זה. כשיש סכסוך בין בני זוג, עושים מה שנקרא טבלת ציפיות. אני רושם על פתק 3 דברים שזה בנפשי. האישה, 3 דברים בנפשך. אני אומר, תראי, אם את מוותרת לי על 3 האלה, אני נוסע אותך על כפיים. וגם היא אומרת, 3 האלה, וזה, וגם אמרנו. ומה אם זה דברים מתנגשים? חותכים באמצע. מזל טוב. מזל, נכון. אז אל תגיד מדינת הלכה. אגב, אני לא אמרתי מדינת הלכה. זה מושג מתנועת העזרה. לכן, אם אתה לא מהעזרה, אתה לא חייב לומר את המילה הלכה. אם אתה מהעזרה, אל תירק מהבור ששתית. אז אל תגיד מדינת הלכה, תגיד מדינה יהודית. אוקיי? לפעמים, זה לא רמייה. אבל צריך לדעת. באיזה שפה מדברים? צריך לדבר בשפה מובנת. כן, מי עוד רצה לשאול? למה אי אפשר? על פי הלכה או על פי החוק? על פי הלכה אמרתי אפשר לכפות להניח תפילין. ועל פי הלכה אפשר לכפות הכל. אבל השולחן ערוך אומר שבימינו זה לא מציאותי. כן לבית הדין כוח. אז הוספתי שאם הרב קוק אומר, אם ככה זה, סימן שככה הוא רוצה. אי אפשר לכפות על הפרט. אז מישהו שאל את הרב קוק. מה שהרב אומר זה דבר שאינו נשמע לכפות. מה פירוש דבר שאינו נשמע? שזה נגד התורה או שזה לא מציאותי? אמרתי, זה לא דבר נשמע, זה לא הולך. אבל תיאורטית, ודאי שצריך לכפות כל דבר על הפרט. הסברתי את זה בריחות, כדי להציל אותו. אבל עכשיו זה לא מציאותי. כן. אי אפשר להתפשר שום דבר מבחינה דתית. פשרה, אמרתי אצל הפרט. כל פעם אתם מערבבים פרט כלל. בכנסת אי אפשר להתפשר על שום דבר. צריך להילחם על הכל, אבל אם אתה לא מצליח, אתה לא מצליח. מה אתה יכול להתפשר עם האויב שיורה עליך? תשמע אויב, תשמע. אתה אוהב לראות, אני לא אוהב לקבל כדורים, אז נתפשר. נגיד 4 פצצות ליום, שום דבר. סובלנות 0, אבל לפעמים אני יכול לעשות. אז הייתי במלחמת יום הכיפורים ונסוגנו, אז אתה מתפשר. מה זה אני מתפשר? אני לא מתפשר. אני לא רוצה להרג, אז נסוגנו. התגברנו, התחזקנו, חזרנו וכבשנו את הכל. זה לא פשרה. זה אני אנוס. מה אני יכול לעשות? אז יש דברים, אתה אנוס. אתה לא יכול לשנות. אבל לא שאתה מתפשר.
טוב, עד כאן היום.